בוקר טוב חברים, כאן רותם מפורקס לייב, אנחנו בסקירה היומית. היום יום חמישי, 24 לשביעי. בואו נתחיל קודם כל עם הודעות חשובות לפני שעוברים לטכני. אוקיי, אז היום יש הודעות חשובות, יש כמה הודעות. בואו נשים לב אליהם. הראשונה ב-10:30, מדד מנהלי הרכש וייצור בגרמניה. הודעה חשובה אחת. הודעה שנייה זה בשעה 11:30, מחירות קמעונאיות חודשי על הפאונד. אז יש לנו יורו ב-10:30, פאונד ב-11:30, ועל הדולר יש בשעה 5 מחירות בתים חדשים. שימו לב, 3 הודעות על 3 מטבעות חשובים. לשים לב לזה, יכול להשפיע על המסחר. מבחינת הניתוח הטכני, על הדולר כבר דיברנו שהוא במצב של בלימה כרגע, אזור של בלימה. מבחינת ה-S&P פורץ את ההתנגדות, אתמול הוא פרץ אותה בשערי סגירה, לא הפריצה הכי עוצמתית, אבל בכל זאת פרץ בשערי סגירה, יש סיכוי שם אנחנו נצא למהלכים. מה אני רוצה לראות כדי באמת להתחיל להיכנס פה למהלכים, זה דחיפה כלפי מעלה ולא לקבל ישר תיקונים. זאת אומרת, היום כבר לשבור את 1989.5, ושכל נר יפרוץ את הנר השני, ובעצם לקבל פה איזה מהלך כזה של רלי. אוקיי? אם אנחנו רואים פה טיפה התמהמהות, זאת אומרת שהפריצה פה היא לא חזקה, זה דבר שהוא בעייתי. בואו נראה אם אפשר אפילו לתזמן על זה פה עסקה. אתמול דיברנו על פריצה כאן בשערי סגירה שתוביל למהלך של לונג, הדבר קרה גם כן. ובעצם שוב, פריצה הלאה של המבנה מחירים של המגמה עולה, תדחוף אותנו למהלך העליות הזה. ברגע שזה יקרה יהיה הרבה יותר קל למדדים, גם למטבעות, גם למניות, להתקדם הלאה. רק אנחנו צריכים לשבור, לא בשערי סגירה אפילו, את 1989 נקודות, ויוצאים צפונה ללונג. מבחינת הדולר קנדי, אפשר לראות שהוא נבלם פה על אזור של תמיכה מאוד משמעותי, 1.0707, רמת תמיכה שהתבססנו עליה פה בצורה חזקה מאוד 3 פעמים, בצורה מדויקת, וזה לאחר שיש לנו פה תבנית של כוכב בוקר לעליות בגרף השבועי, שהגיע על רמה קריטית, רמת ההתנגדות כתמיכה בשילוב קו מגמה. התרחיש שלי כרגע בדולר קנדי הוא מהלך של לונג. אפשר לתפוס את הלונג הזה בבלימות, אפשר לתפוס את הלונג הזה בפריצות. כרגע אנחנו יותר קרובים לבלימה ולכן זה עדיף מבחינתי. התרחיש שלי הוא ירידה פה לרמה הזאת, בדיוק כמו שקרה לפני מספר נרות בגרף 4 שעתי. ירידה לרמה ופריצת שווא. אוקיי? דבר כזה יכניס אותי ללונג בדולר מול הקנדי. אוקיי? רמה קריטית 1.0707. אם כמובן אתם רוצים קנייה יותר מבוססת, יותר מאוחרת, עם סטופ משמעותית גדול יותר, זה בפריצת ההתנגדות 1.0793. בשערי סגירה כמובן. קנדי מול הצ'יף. הצמד קצת גבולי, אבל הוא הגיע פה במהלך עליות לרמת התנגדות כלשהי. מאותה התנגדות אנחנו מתחילים לקבל פה פריצת שווא, זאת אומרת לא הצלחנו לפרוץ את אותה רמת התנגדות. אני קצת נזהר מזה כי המגמה הכללית של הצמד היא מגמה עולה, וזה דבר שהוא חשוב, כדאי לשים לב לזה. יכול להיות שיצא פה רק מהלך מתקן קטן. קיבלנו פה בעצם סוג של פריצת שווא לא קלאסית, זה לא מדויק. אוקיי, לאחר מכן קיבלנו בדיקה של הרמה עם שוטינג, עוד פעם מבנה מחירים. אם המבנה הזה נשבר פה כלפי מטה בשערי סגירה, אפשר לחפש פה שורט. למה אני אומר בשערי סגירה? תשימו לב שהרמה פה, אם אני מסתכל על הטרנד העולה השעתי, הוא טרנד חזק, רמת ההתנגדות מחליפה תפקיד כתמיכה, ולכן אם נקבל פה פריצת שווא, זה לכאורה מודל ללונג. אני את הלונג הזה לא הייתי לוקח מפה, כי אנחנו קרובים להתנגדות יומית. אם הרמה תישבר, זאת עסקה אפשרית. טיפה גבולי עם ההתנגדות, יש פה סיכון. המגמה היא מגמה עולה.
אבל אם זה יקרה הוא יכול לצאת למהלך מתקן קצר, לשים לב לקנדי צ'יף. ניו זילנדי מול הצ'יף נראה הרבה יותר טוב למהלך של שורט. אתמול יצאה הודעה חשובה, הודעת ריבית בניו זילנד ב-12 בלילה. בעצם היא החלישה את הניו זילנדי בצורה משמעותית מול כל הצמדים. אפשר לראות כרגע שאנחנו הגענו לאיזה סוג של פסגה בגרף היומי, ואנחנו מקבלים פה תבנית של ראש וכתפיים. כאשר זה קו הצוואר, הכתפיים, סליחה, רמת התנגדות פה, רמת התנגדות פה, זה הראש שלנו, החלק האמצעי הזה. אותה תבנית נפרצה כלפי מטה, היא נפרצה עם אוקר שעוד לא פרץ בשערי סגירה, אבל עכשיו ממש אנחנו מקבלים כאן אישור לאותו נר האוקר הזה. התרחיש שלי הוא בעצם כניסה באישור האוקר, שזה ממש עכשיו, אישור האוקר שזה בעצם מבנה מחירים בגרף שעתי, מוביל אותנו לשורט. הכניסה לשורט היא באזורי 0.7753, ברגע שהרמה הזאת נחצת כלפי מטה, אנחנו נכנסים לעסקת שורט בניו זילנדי מול הצ'יף. אז לשים לב לזה, כרגע נראה בעסקה יומית לשורט, סטופ יומי כמובן, זה מהלך שהוא די גדול, אבל כדאי לשים לב לזה. פאונד מול היין, דיברתי עליו גם בסקירה של אתמול, הגיע לאזור של התנגדות יומית, בנקודה הזאת כאן, ניסה לייצר פה פריצה, לא הצליח, נוצרה לנו פריצת שווא, וכרגע יש לנו פה מבנה מחירים, ובאזורים האלה, בפריצה שלהם כלפי מטה, כדאי להתחיל לחשוב על שורטים. אוקיי, בעצם זה המבנה מחירים הראשון, שני, תגדירו את זה איך שאתם רוצים, לאחר פריצת שווא על הרמה היומית, נראה עוצמתי מאוד לשורט, השבירה של 172.63 כלפי מטה תוביל אותנו למהלך היורד הזה. עוד צמד נוסף זה הפאונד מול האוסטרלי, גם כן במגמת ירידה. אוקיי, פרץ פה אזור של תמיכה. אתמול פריצה חזקה בשערי סגירה, הכיוון שלו הוא כיוון של ירידות, אין לו שום רמה שמפריעה לו. בגרף השעתי אנחנו בעצם במגמת ירידה ארוכה כבר. אנחנו אתמול נכנסנו באזורים האלה כאן למהלך של שורט בחדר המסחר, באמת עסקה שנתנה מהלך יפה. כרגע שוב יש אפשרות להיכנס למהלך של שורט, אנחנו במגמה יורדת, פשוט כל פעם לנסות להצטרף לזרם הזה, לדוגמה בשבירת הספייק פה כלפי מטה 1.7970, להצטרף איתו לשורט, סטופ לוס באזורי הגבוה כאן טיפה מעל, וזהו, זה הפאונד אוסטרלי, גרף שעתי, פריצת נר הספייק למטה, סטופ לוס בסי ולהצטרף איתו למהלך השורט. זה הכל, אלה הצמדים להיום, אין הרבה הכנות חדשות למעט הניו זילנדים, ניו זילנדי צ'יף נראה מאוד טוב וגם פאונד ין נראה מאוד טוב. שיהיה לכם יום מסחר מוצלח ולהתראות.